Итак, сейчас я дам вам слова, при помощи которых вы сможете покорить новые буквы. Ялла, боу, ялла. Шалом, מה נשמע? אני ניקולאי, אתה יבגני, את יבגניה, הוא יוסי, היא שרה. אני מישראל, אוקיי? ישראל. אני מישראל, מוסקבה. אני במוסקבה. אני מישראל גר במוסקבה. יש? עכשיו, אני גר במוסקבה. עכשיו. עכשיו. עכשיו אני ביוטיוב. עכשיו אני באולפן. עכשיו אני לא באוניברסיטה. עכשיו אני לא בשוקולדניצה. עכשיו אני בבית. זה לא שוקולדניצה, לא מטרו, בית. עכשיו אני במוסקבה. עכשיו אני בבית. בית. אני גר לא בקוטג', אני לא גר בדאצ'ה, אני גר במוסקבה. גר בבית. קוטג' זה בית, בדאצ'ה. אז עכשיו אני בזום. עכשיו אני במוסקבה. מישראל במוסקבה. עכשיו. אני гар במוסקва. Итак, слово «ахшав», додумайтесь, подумайте, да, что я говорю. «Ахшав», они гар במוסקבה, «ахшав», они ло бешоколадница. Это, поставьте на паузу, догадайтесь, но это сейчас, да, сейчас. Что бы вы там ни придумали, должно быть примерно, либо максимум, это неважное слово. И «ахшав», они бабайт. «Ахшав», они море. «Ахшав», они море. Есть, то есть, где я? «Ахшав», они бабайт. То есть, говорит, я сейчас. Эйфо, Николай.